אני מזמין את חיים גורן לדברי פרידה. זה לא אני חוזר, זה חוזר. טוב חברים, חברי המועצה, ראש העיר, ערב טוב. לא הכנתי איזה נאום, כן, משהו זה, אז אני אעשה את זה קצר גם, כי אני יודע איך זה, אני זוכר איך זה שאתה בא לישיבה קצרה ואתה רוצה שהיא תהיה קצרה באמת. אתה אומר פעם אחת לא רציתם לשמוע, אז פעמיים זה בטח לא... אמרתי פעם אחת לא רוצים לשמוע אותי, אז פעמיים? עכשיו זה בסדר? כן? אוקיי. תתקדם, אני חושב שבסדר. לא, שמעו את זה. מה? שמעו את זה עוד. זהו? אוקיי. טוב. אז באמת כתבתי לכם, רציתי לבוא גם להגיד את זה ככה, לראות את האנשים בפנים כשאני נפרד. זה לא פרידה, פרידה. אני מניח שאני עוד מדי פעם כן אקפוץ ויהיה בקשר לפחות עם חלקכם. אבל כן היה חשוב לי לבוא ולהגיד בעיקר תודה. בהערכה רבה, אני עכשיו יכול להגיד את זה בצורה פחות פורמלית ממה שעשיתי את זה במייל או במכתב לראש העיר. אני מניח שאני לא אחדש לכם, שזה לא איזה סוד. כשהגעתי לפני 3.5 שנים, אחרי הבחירות, הגעתי לפה עם הרבה חששות. די הרגשתי ככה אאוטסיידר בהרבה מובנים. בכל זאת, לא תל אביב קלאסי אולי, ולא... ראיתי שהרבה אנשים גם לא הבינו מה הקשר שמישהו שנראה כמוני ובא ממקום כמוני מייצג את דרום העיר ואיפה זה, איך זה מתחבר ומה הקשר. ודי מהר מצאתי, לשמחתי הרבה, שהחששות שלי התפוגגו, כיוון שבאמת גם הנהלת העירייה וגם אתם כחברי מועצה אפשר להגיד קיבלתם אותי או התייחסתם בצורה מאוד מאוד נעימה וקונקרטית ועניינית לדברים שרציתי לקדם ולדברים שביקשתי לעשות פה וניסיתי לקדם פה ועל זה אני מאוד מאוד מעריך את כולכם ותודה רבה. השירות כחבר מועצה, כמו שאני עכשיו יכול להגיד בלב שלם, הוא שירות מאוד מאוד לא קל. יש סיפור בתלמוד על רבן גמליאל, בזמנו היה הנשיא, שביקש למנות אנשים ראויים על הציבור, והוא מצא ככה את שני תלמידי חכמים, מאוד מאוד צדיקים וכולי, אבל ענבים, והם לא רצו לקבל את התפקיד, להיות אחראים על הציבור. ואז הוא אמר להם, אתם חושבים ששררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם. זאת אומרת, אל תחשבו שאני בא לפה לאיזה מינום, בא לשים אתכם פה, כן, תפקיד של כבוד וכולי, בסופו של דבר זה עבדות. אז זה לא צריך, אני לא מרגיש שזה היה עבדות, אבל זה כן שירות לא קל ולא פשוט, ואני יכול להגיד עכשיו, כשאני בסוג של הקלה כזה שאני אחרי זה, אז אני מאוד מאוד מעריך אתכם ככאלה שעושים את הדבר הזה, ונוטלים, לוקחים חלק בנטל הזה של הובלת העיר למקומות טובים יותר, ואני חושב שאפשר לראות שזה הכיוון של כולם פה. תודה רבה. יותר ספציפית או ייחודית, אני רוצה להגיד לחבריי לסיעת רוב העיר, שזה אסף, אלון שלא פה, יניב ויונתן, ומרב שהייתה איתנו בתחילת הדרך, שמההתחלה החיבור איתם היה חיבור מאוד אולי מפתיע, אבל אמיתי מאוד מאוד. ועשינו ביחד, אני חושב, כמה דברים טובים. אולי עוד נעשה. תודה רבה לראש העיר על האמון. אני הרגשתי שלמרות שהרבה
שיחות בינינו נגמרו ככה קצת בטונים גבוהים, אבל זה היה ממקום של אכפתיות, וככה אני הרגשתי, ולכן שמחתי גם לבוא כל פעם ולדבר על הדברים שכואבים לי, ולהשמיע, לנסות גם להבין את הצד שלך, וגם זה קרה הרבה פעמים. ותודה רבה להנהלת העירייה, למנכ״ל העיר מנחם, ולכל שאר, תגיד את כל השמות, אבל כל שאר האנשים שבאמת עושים פה עבודת קודש, ובהצלחה רבה לסוזי, שמחליפה אותי פה, ואני מאוד מקווה שגם היא תמשיך באותו קו, והשיתוף פעולה שהיה עם כולם פה ימשיך. אני מאמין בזה שזה אפשרי, ואולי ניפגש עוד בהמשך. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. דברים שעושים אותם כהלכה. אני רוצה להגיד, קודם כל תדע לך, לפני 18 שנה כשאני באתי לכאן, גם אני הרגשתי נבוך, וגם אני הרגשתי שאני לא יודע איפה אני נמצא. בכל מקום שמגיעים בהתחלה מרגישים אי-נוחות מסוימת, ואני נורא נורא מבין את הדרך שבה תיארת את התהליך. אבל אני רוצה להגיד לך, גם כראש העירייה, גם כחבר המועצה, וגם כמי שיש לו ניסיון עם די הרבה חברי מועצה לאורך הדרך, שאני חושב שאתה באמת ראוי לציון מיוחד. אתה ראוי לציון מיוחד מפני שאצלך דרך ארץ קדמה לתורה, וידעת למצוא מסילות לליבם של רבים אצל כולם, וידעת גם, למרות שהיית חבר מועצה אחד, לדעת למצוא את הדרך במציאות הכוללת שלכאורה מה הכוחו של חבר מועצה אחד, בסוף השגת הרבה מאוד. וזה מפני, בגלל אישיותך, בגלל העובדה שאתה איש אמיתי, ואני חושב שאתה היית באמת דוגמה לחבר מועצה אמין, רציני, מקצועי, שכמו שאתה אומר, יודע להציג את הדברים גם כשהם קשים, יודע לקבל דברים קשים בלי לשבור את הכלים, ולאט לאט, איך אומרים, מים שקטים חודרים עמוק, אתה חדרת עמוק גם לליבנו. אז יישר כוח, ואנחנו מעניקים לך גם... מה זה? עטפת את זה כמו איזה... אפשר לפסח. כמו אתרוג. כן, את האינסיניה, את הסמל של עיריית תל אביב, את הסילואטה, ישן וחדש. תודה על פועלך ועשייתך הציבורית למען תושבי תל אביב יפו ובהערכה. תודה רבה. זהו, וסוזי פה, אנחנו מאחלים לך שנוכל להגיד עלייך מה שאמרנו עכשיו על חיים. תודה רבה לכולם. תודה חיים. הצהרת אמונים של חברת המועצה החדשה, סוזי כהן, בבקשה. זה עובד? טוב, אז ערב טוב לכולם. אני סוזי כהן, מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. תודה רבה. תודה רבה. תודה, בהצלחה. יש לי נאום קצר, אפשר אותו גם? לא, לא. אוקיי. הצעות לסדר, כשתסיימי. הצעות לסדר היום. גבי לסקי, מדיניות גיזום העצים בעיר תל אביב יפו. גבי, בבקשה. כבוד ראש העיר, כבוד יושב ראש מועצת העיר, חברות וחברי מועצה, חיים גורן, באמת בהצלחה בהמשך הדרך, וגם לסוזי. יש יתרונות רבים לעצים במרחב האורבני. עץ אחד יכול לספוג 20 קילוגרם של אבק בשנה. עץ אחד מסייע להורדת הטמפרטורה בסביבתו ב-4 מעלות. עץ אחד קולט 20 טון פחם דו-חמצני בשנה. עץ אחד יכול לספוג 80 קילוגרם
תרחיפים הכוללים מתכות רעילות בשנה. עץ אחד מתאר ומסנן 100,000 קוב אוויר בשנה. עץ אחד מייצר 700 קילוגרם חמצן בשנה. עץ תורם להחזקת קרקע והפחתת נזקי רעידות אדמה. בעיר תל אביב יש מספר רב של עצים, 150,000 עצים במרחב הציבורי, ואנחנו צריכים לשמור על אותם עצים. מי שלא יודע, גיזום יתר של עץ למעשה יכול להוביל להחלשת העץ ולהמתתו. מדי חצי שנה נגזמים ברחבי העיר עצים יקרי ערך, אין על ידי העירייה ואין על ידי חברת החשמל, באמצעות קבלני ביצוע, ללא, נאמר, ללא הכי פיקוח או הגבלות. לאחרונה נתקבלו תלונות רבות לגבי גיזום יתר של עצים במרחב הציבורי בכל שכונות העיר, מהצפון ועד לדרום. והתשובות שנתקבלו זה למען מטרות בטיחות, ושלא נדאג מאחר והעצים עוד התחזקו וההלוואה תגדל ותתחזק. אז אני חייבת לומר שהדברים הם אינם נכונים. אסור לגזום מעל ל-25% מהלוואתו של עץ, כי אז אחר כך אנרגיה שהעץ צריך להפעיל על מנת לשקם את עצמו, למעשה מייצר עץ שהוא עץ פחות חזק והוא פחות יעיל לצרכים שלנו. מהאתר של משרד החקלאות, בחלק של תשובות ושאלות, למעשה הם אומרים לנו כך: לא הרבה יודעים, אבל גיזום יתר של עץ עלול לפגוע בו קשות ואף להביא למותו. לאחרונה הבעיה אף עלתה לסדר היום. ככה, העץ בניגוד לשיער נניח שהוא רקמה מתה, העץ הוא אורגניזם חי. כל חיתוך בעץ יוצר פצע שלרוב אינו מחלים. דרך פצע זה נכנסים לתוך העץ מזיקים ופטריות העלולות לפגוע בעץ ואף לגרום למותו. בנוסף, העץ שאנו רואים מעל האדמה אינו העץ כולו. מתחת לפני הקרקע נמצאים השורשים. כאשר נגזמים ענפי העץ, כמות העלים קטנה ואינה יכולה להזין את השורשים. במקרים רבים התספורת אינה משאירה כמעט עלים על העץ, כפי שאנחנו ראינו ממש בשבועות האחרונים בשכונות כמו בבלי, התקווה ומקומות אחרים בעיר. המאמץ הנדרש מהעץ כדי להוציא שוב עלים הוא עצום, מקצר את חייו בהדרגה אך בשיטתיות, ואז בסופו של דבר גם הורג אותו. ישראל אינה המקום היחיד בעולם שבו נשתלו עצים מתחת לחוטי חשמל. יש אין ספור שיטות ליצור בעץ מעין מנהרה, תעלה או חור שדרכם יכולים כבלי החשמל לעבור, ולכן אין צורך, תשמעו את זה גם חברת החשמל, כן, אין צורך להנמיך את העץ כולו. יתר על כן, חשוב לזכור שיותר הגיוני להטמין את כבלי החשמל באדמה ולא לגזום את צמרות העצים. חברת החשמל נוקטת בפעולות המועילות לה וזולות לה, אבל אינה לוקחת בחשבון את הנזק שנגרם לעצים. אסור להתבלבל. הבעיה נעוצה בכבלי החשמל תלויים באוויר ולא בעצים הממלאים את חלקם ופשוט מנסים לצמוח. כדאי לדעת שכאשר חברת החשמל מגיעה לגזום, עליה לתאם ראשית קודם כל עם העירייה, ועל כן יש לקבוע מדיניות ברורה ומסודרת לגבי כל הנושא של הגיזום. עכשיו, הדברים שאני אומרת הם אינם דברים חדשים. לא הפעם הראשונה, גם חברי ראובן לדיאנסקי העלה את הנושא הזה כשהוא היה באופוזיציה, וליתר סט שהיום גם בקואליציה, ולא רק זה, הוא גם יו"ר ועדה לאיכות הסביבה. נדמה לי שאנחנו היום במצב טוב כדי לקבוע מדיניות גיזום
עירונית שתמנע את הפגיעה בעצים ברחבי העיר. זה משהו שהציבור אינו יכול לקבל יותר. אנחנו כשפוגעים בעצים פוגעים גם בכינון, פוגעים בחיות שחיים סביב העץ, פוגעים בהצללה, פוגעים בפרטיות, פוגעים ביופי של העיר. ולכן אני מציעה להעביר את הנושא לוועדת התפעול, כדי שאנחנו נקבע שם עם כל הגורמים, עם ביחד גם עם חברת החשמל, מדיניות נוקשה לגבי גיזום עצים כדי למנוע את הפשע שנעשה כלפי יצאי העיר. תודה רבה. יש ועדת טיפול? יש ועדה, נכון? מה הצעדה? אבל אני לא יודע, זה לדון, לא לקבוע מדיניות. יש מדיניות, צריך לשמוע את זה. חברות, צריכים להזמין את כולם. זה מה ש... תודה רבה, גבי. אני מבין שיש הסכמה כללית של... לא, אני משיב. סליחה. טוב, אדוני ראש העיר, חבריי חברי המועצה, גבי, ברכות לסוזי על הצטרפותה. ישבתי שם, גבי, ואני נדמה לי שזה כמעט אותו נוסח של הצעה לסדר שאני הגשתי לפני 4 שנים. אני שמח שאת מצטרפת לכוחות הלוחמים למען... למען העצים, אבל אני חייב להגיד לך שבשנים האחרונות טוב, אני רוצה להגיד לך שיש נושא העצים הוא נושא חשוב במרחב העירוני. העירייה משקיעה בזה מאמצים, ולא סתם לפני חודש התפרסם שהעיר תל אביב היא אחד מהערים הירוקות ביותר בעולם כיום. הנושא של העצים, מעבר לכל מה שאמרת, הוא חשוב גם ערכית, גם נופית, גם סביבתית, הוא גם נותן צל, ואנחנו מעודדים הליכה רגלית. וגם אם יש בעיות כאלה ואחרות, הן בעיות נקודתיות, ובבעיות נקודתיות אפשר לטפל. באופן כללי, העשייה בכל מה שקשור לעצים היא עשייה נכונה. לא מכבר נכנס לתפקיד גם מנהל אגף שפע חדש, ואני חושב שגם הוא מבין שהנושא הזה חשוב במרחב העירוני. אני לא רוצה לחזור פה על המספרים של 240 אלף עצים בתל אביב, שב-18 השנים האחרונות המספר העצים מוכפל. יש סקרי סביעות רצון שנערכים בציבור בהקשר של העצים, בכל מה שקשור לגיזום, והסקרים, מה שנקרא, מדברים בעד עצמם. הציבור מרוצה בצורה גורפת ממצב העצים בעיר. נכון שבמקומות מסוימים, מבחינה אובייקטיבית, כמו לב העיר, יש פחות ירוק מאשר בדרום מזרח ובצפון העיר, עבר הירקון. חברים פה בוועדת המשנה לתכנון ובנייה גם יודעים את ההתייחסות שיש היום בוועדת המשנה לתכנון ובנייה לגבי כל מה שקשור לעצים. אנחנו מקפידים שם שכל תוכנית בנייה שמובאת לדיון, עושים בדיקה של המגרש, ולא רק של המגרש, גם 4 מטר מכל צד של המגרש. יש לא מעט גם עיסוק בעניין, וגם העצים קיבלו באמת מעמד ומקבלים מעמד משמעותי וחשוב במרחב העירוני. זה נכון שעדיין חברת החשמל עושה לעתים גיזומים שהם קצת מרחיקי לכת. אנחנו מטפלים בזה ונמשיך לטפל בזה. לכן אני מציע שאת הדיון אנחנו נעשה. איתי, מכיוון שדיברו על ועדת תפעול, אז אני רוצה שגם תשמע. נעשה את הדיון בוועדת איכות סביבה, נזמין את מנהל אגף שפע החדש, יחד עם האגרונום העירוני, פקיד הערות, זה מישהו אחר, זה... גם בפקיד הערות אפשר להזמין את שמוליק. אין צורך. ואנחנו נעשה דיון, וכל מה שצריך יועלה. אם יש צורך בלתקן את הנוהל שקיים, הנוהל העירוני שקיים לטיפול בעצים הנטועים בתל אביב יפו, אז גם אפשר יהיה לתקן דברים שהם טעוני תיקון. ואני מציע להעביר את זה לוועדת איכות סביבה, שנמשיך לטפל בזה כמו שאנחנו עושים עד היום. תודה. גבי, מקובל עלייך. אין לי בעיה, אני אמרתי לאן שאמרו לי לעבוד.
חברים, אנחנו מעבירים את ההצעה לסדר לוועדה לאיכות הסביבה. סיכמנו. דברי ראש העירייה, אדוני, בבקשה. בפתח שלום, יושב ראש המועצה, חברי מועצה נכבדים, בפתח דברה אני רוצה שלוש הערות. אחת, לברך את יונתן וינקלר לנישואיו. קרה בשקט בשקט. הוא רק לא מקשיב, הוא מדבר עם אסף, אסף עסוק בכל מיני דברים. הדבר השני, אנחנו מברכים עוד פעם את סוזי. הדבר השלישי, גבי, כשמדברים בלהט לטובת הציבור, לטובת, א', אני יכול להגיד לך, מזלך שיש לי מצב רוח טוב היום, למה? כי אני 18 שנים, כל שנה שומע את הנאום הזה, שבאים חדשים שמלמדים אותי מה זה עץ, כמה חמצן וכמה זה ומה עושים לו וכל הדברים, נותנים הרצאות, אני גנן מגיל 16, כך שכל פעם שמרצים לי על עצים מחדש, יש לי בעיה עם זה. כי יש גבול. עכשיו, הנושא הוא גם שבסקרי שביעות רצון של תושבי העיר תל אביב יפו, שביעות הרצון מהגיזום בעיר תל אביב יפו היא מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת שכמות האנשים שאת שומעת היא ספורים, וכבר תלמדי כפוליטיקאית ותיקה שעוצמת הצעקה לא מעידה על עוצמת הכאב. ואני מצפה מחברי המועצה להיות במנהיגות. רבותיי, יום חג לנו. תוכנית 3700 אושרה במסגרת 5 תוכניות מפורטות, והיא תוכנית שמרכיבה בעצם רובע עירוני חדש בצפון מערב העיר, בין דרך נמיר לחוף הים. והדבר החדש בתוכנית הזאת, שאנחנו בעצם משכפלים או מעבירים את האיכויות של העיר שלנו באזור הזה אל אזור צפון העיר, ויש בתוכנית הזאת עירוב שימושים, מגורים, לונאות, תעסוקה, מסחר, בנייני ציבור, שדרות רחבות לכיוון הים ושטחים ציבוריים מאוד נרחבים. 12,000 יחידות דיור, 2,160 דירות בנות השגה, 147,000 מטר מרובים תעסוקה, 67,000 מטר מרובע מסחר ו-50,000 מטר מרובע לונאות. בנוסף ל-200 דונם שטחי ציבור, שטחים פתוחים ופארק חופי. יש בתוכנית הזאת גם ניסיון להשתמש בטכנולוגיות חדשות, נושא אנרגיה שמקבלים על ידי הקמת תחנות אנרגיה מקומיות, ניסיון לטפל בכל מערכת שבילי האופניים, התחבורה, איסוף האשפה בדרכים מתקדמות. היום זו תוכנית על הנייר. אני מעריך שבעוד 10 שנים יתחילו לראות את התוצאות של מה שאנחנו הכרענו היום. וזה אחד הדברים היפים בעשייה העירונית. לפעמים יש איתם בעיה לפוליטיקאים, כי אתה מכשיר קרקע לדברים שאתה מעולם לא תהנה מהם. אבל בהיבט של התכנון העירוני, אני חושב שהעיר תל אביב יפו צעדה הרבה מאוד צעדים קדימה, וגם יש הרבה מאוד כאלה שבאים ללמוד מאיתנו. שדה דוב, נפלה הכרעה, לפחות זמנית, מאוד חשובה. שדה דוב כשדה אזרחי ימשיך לפעול עד 2019, במקום עד מאי השנה. במהלך הזמן הזה אולי נצליח גם לשכנע שלא לסגור אותו עד מציאת תחליף ראוי
ולעבור לתוכנית אחרת, שהיא תוכנית שאותה הצענו למנהל התכנון וראה אותה כישימה. מרגע זאת, מרגע זה, זה הכרעה פוליטית מאוד קשה, אחרי שממשלת ישראל הגיעה להסכמה עם בית המשפט על פינויו של שדה דוב, להפוך את הגלגל זה הכרעה פוליטית מאוד מאוד קשה, שמחייבת התגייסות של גורמים פוליטיים שאני לא בטוח שיהיה להם את הנכונות לעשות את זה. אבל אנחנו לפחות הראינו איך אפשר לתת פיצוי לבעלי הקרקע הפרטיים אם הממשלה או המדינה תדחה את סיפוקיה ותסכים לדחות את ההכנסות מהשדה עד שימצא מחליף, תחליף. הנה, כתוב אצלי ש-MIT עשו מחקר, גבי, MIT עשו מחקר. באיזה ערים יש הכי הרבה עצים במרחב האורבני הצפוף. והעיר תל אביב יפו נמצאה השביעית בעולם. זאת אומרת, כל אלה שאמרו עד כמה גוזמים את העצים והורגים את העצים וכן הלאה, זה כנראה לא עובד. כנראה שאנחנו כן יודעים לגזום את העצים. כי עובדה היא שהם מתחדשים. ועובדה היא שהם חיים. ומאחר ויש מדיניות כזאת, והדברים מוכחים בכל האלמנטים ובכל הדברים, אי אפשר לבוא הנה ולהגיד, לא עושים את זה כמו שצריך, אני יודעת. לא, אנחנו עושים את זה לאורך שנים כמו שצריך. מאוד. והתוצאה היא שגם התושבים מרוצים מזה, וגם יש לנו הרבה מאוד עצים. דרך אגב, אחת הסיבות מדוע, אפרופו תכנון עירוני, אחת הסיבות מדוע בתל אביב יפו יש כל כך הרבה עצים, היא תוצאה של גדס. אותו מתכנן, שכשתכנן את העיר בתוכנית האב הראשונית שלו, קבע שסביב כל בית יש גינה. ומרבית העצים שנמצאים פה, הם עצים בגינות הפרטיות ולא בגינון הציבורי. אפרופו, זאת הסיבה שאנחנו לא מאפשרים להרוס את הגדירות האלה ולהפוך אותן לחניה. היום אבל זה כבר 40% בגדירות, 60% במרחב הציבורי. גם זה נכון. בית ספר גרוקח שלנו זכה במקום ראשון באליפות המתמטיקה לבתי הספר. אל יקל הדבר בעיניכם, בית ספר בשכונת התקווה, יד אליהו. תחרות 220 בתי ספר, באמת הישג בלתי רגיל וראוי לציון. מתקני הגינה לאופניים בחצירות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל חלק מהבעיה של חניית אופניים ברחוב אנחנו מנסים לפתור באמצעות הצעה לוועדי הבתים לייצר בכל בית מתקן חניה לאופניים. עיריית תל אביב עושה עכשיו ניסוי באחת השכונות בשדירות צמץ, והעירייה עצמה מתקינה ללא עלות בטיעון עם נציגות של התושבים והבניין מתקן הגינה לאופניים בחצר. נפתח פרויקט מעגל, מרחב עסקים גיאוגרפי לקידום. נו, לכל דבר יש שם. אנחנו בוחנים יישום מודל חדשני לתמיכה בעסקים קטנים על ידי קידום הפעילות הכלכלית ושיפור תפקודו של המרחב הציבורי באזורים העסקיים בעיר. על התארגנות פרטית של בעלי עסקים המוכרת על ידי העירייה, בעלי עסקים מקימים עמותה שבמסגרתה הם תורמים כקבוצה מאורגנת לפעילות המקדמת את אזור העסקים בתחומים שונים. הדבר הזה מותק דרך אגב ממודלים כאלה שמתקיימים בעולם. ובאמצעות תשתית ארגונית זאת ניתן ליצור שיתוף פעולה בין העירייה להתארגנות העסקים ובין העסקים לבין עצמם ולשפר את האווירה, סביבת האזור, גם ניקיון, תחזוקה ועוד כל מיני דברים. המודל הזה הוכח בעולם בכל מיני, הוכח, מבוצע בכמה מקומות בעולם, בחלקם בהצלחה רבה. בשלב זה הוקמו עמותות באזור גן החשמל ובאזור כיכר גבעון, והם שוקדים יחד על יישום של תוכניות שיווקיות ואסטרטגיות למרחב העסקי בו הם פועלים.
דיווחתי לאורך, לאורך הזמן לגבי דיגיטל שלנו וההצלחה שלו ולגבי הודו, והנה עיר בהודו אימצה את הדיגיטל כמודל, היא משלמת עבור השירות הזה. זה מודל גם עסקי, ומסתבר שדברים שאנחנו מפתחים פה בעיר הזאת הם נראים כטובים לשימוש גם בעולם הרחב. אצלנו כבר 160 אלף תושבים מחזיקים בכרטיס. בהקשר הזה אני רוצה לציין גם שבימים אלה נמכרה מערכת ה-GIS שלנו, מערכת המיפוי העירונית, לחברה לאוטומציה, על מנת שזו תוטמע מעכשיו במוצרים של ערים נוספות ותשמש אוכלוסייה רחבה יותר בארץ. ואחרון אחרון, סדר פסח עומד בשער, ומדי שנה עורכת העירייה ארוחות סדר ציבוריות לתושבים משלל הקהילות המגוונות בעיר, וגם לקשישים שאין ידם משגת, בודדים, ובעצם במושג היהודי לכל דכפין. השנה יערכו 7 סעודות ליל סדר, שבהם צפויים להשתתף 3,000 איש. מנהל השירותים החברתיים יערוך 3 סעודות ליל סדר לקשישים, בודדים ומשפחות חד-הוריות בשכונת התקווה, במרכז רב שירותים לקשיש ברחוב בועז, במרכז יום לקשיש ברחוב חיננית ביפו, ובמרכז מיטשל ברחוב מדלשטם. מנהל קהילה, תרבות וספורט יערוך 3 סעודות ליל סדר לבודדים ונזקקים בבית דני בשכונת התקווה, מרכז הקהילתי בנווי עופר, וכן סדר במרכז הגאה והמשלמה ליפו. סליחה, במרכז הגאה והמשלמה מיפו תערוך את ארוחת ליל הסדר המסורתית ל-1,500 יוצאי אתיופיה בשיתוף עמותת אביב התורה. אני מפרסם את זה ואומר את זה מפני שאני מניח שחברי מועצה גם נמצאים במצב ששואלים אותם האם יש דבר כזה. אז לידיעה, יש, צריך להירשם, תשלחו את האנשים, כל דכפין. זה פעולה מאוד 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 יפה ומעורכת. אני מברך את כל אלה שעוסקים במלאכה בעניין הזה. חג שמח לכולם. תודה רבה לראש העירייה. אנחנו עוברים לנושאים להצבעה. פרוטוקול ועדת הקצאת מקרקעין מספר 45. הערות. אני מבקש נוכחות בהצבעה ולהצביע. למי לא קלט? כן, אבל עובד, עובד. אז מה הסתיימה? עשרים וארבע בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אישור מכירת זכויות העירייה לחברת ויבוקס גת רימון בעם. נא להצביע, נוכחות בהצבעה ולהצביע. חברים, נא להצביע. שלמה, הצבעת? אז מה הסתיימה? 23 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אישור לפרסום מכרזים על ידי חברת אתרים בעם במקרקעין המנוהלים על ידי החברה. נא להצביע, נוכחות בהצבעה. בבקשה? אני לא שומע. כן, כן, כי זה עבר להיות עירוני. אני חושב שכן. אני לא רואה שלא.
כולם הצביעו? הצבעה הסתיימה. 20 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. פרוטוקול ועדת כספים מספר 41 על 17. ארנון, בבקשה, אתה ביקשת. אדוני יושב ראש המועצה, אדוני ראש העיר, חברי מועצה, ראשית, הערה לסדר לנושא של פרויקט מעגל. פרויקט מעגל הוא פרויקט חשוב, משמעותי, בעסקים בעיר תל אביב יפו. בין היוזמים שלו זה יושב ראש הוועדה להתחדשות עירונית, יושב ראש הפורום לעסקים ניר סביליה ומיקי גיצין. אני הייתי שותף סמוי בדברים האלו, וכל הכבוד לכם, ותמשיכו הלאה הלאה במרחבים נוספים. המרחב הבא הוא רחוב האצל, שאחר כך נדבר עליו, וכן רחוב שנקין. זה אחד מהפרויקטים המשמעותיים. אנחנו חיים מהעסקים, ואנחנו צריכים לדבר בעסקים, ואנחנו צריכים לראות את העסקים כחלק אינטגרלי מתוך הנושא של העיר. לא, אני רק יערתי, ראש העיר לא ציין את החברים שנגעו בזה, אז ציינתי את זה. אני רוצה להתייחס לנושא של חידוש מבצע בעל הבית. עמוד 5. אכן ועדת הכספים אישרה את הערכת וחידוש והערכה של מבצע בעל הבית. לפני כשנה או שנה ומשהו ביצענו את אותו פרויקט עם 600 יחידות דיור, והיום אנחנו הולכים ל-300 יחידות דיור נוספות שלמעשה לא נכללו בתוך הפרויקט, כדי לאפשר להם את הנושא של הכניסה לתוך אחד מהפרויקטים החשובים ביותר, שבסופו של דבר האדם שזה רכושו, שזה דירתו, מקבל את הזכויות הקנייניות באופן מלא ולא באמצעות מתווך על ביתו. ביום רביעי האחרון קיימנו בוועדה לתכנון ובנייה, שדורון לא היה בה, פרויקט משמעותי ברחוב לגרדיה ביד אליהו לגבי הנושא של ההתחדשות העירונית. פרויקט שהיה בו לבטים רבים והשגות רבות של חברי הוועדה, חברי מועצה, תושבים, שבסופו של דבר אנחנו רואים את יד אליהו כשכונה ותיקה, שכונה גדולה, שהיא חלק מתוך הנושא של ההתחדשות העירונית בעיר תל אביב יפו. ואני שמח שאכן בסופו של דבר גם המבצע הזה יוצא לדרך, וגם התוכנית של ההתחדשות העירונית שאושרה במהלך יום רביעי שעבר עברה כמעט פה אחד, כמעט פה אחד, ואין ספק שזה אחד מהדברים החשובים שיניעו את המהלך של התחדשותה של יד אליהו. נושא נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, אדוני ראש העיר, לספר סיפור קצר לגבי הנושא של מעשיית רחוב האצל. אני ביום 50, אני לא טועה, לא האחרון, לפניו, קיבלתי טלפון מהשכן שלי, אבי סטייל, שיש לו חנות ברחוב האצל, ולאחריו קיבלתי טלפון נוסף משכן נוסף שיש לו חנות של הפלודה בתקווה. והם אומרים לי, תקשיב, יש איזה שמועה שהולכים לעשות תשתיות ברחוב האצל וסוגרים את האצל. אמרתי להם, כמה שאני יודע, אני לא בקיא בפרטים, אני לא יודע את הפרטים לאשורם, אני אבדוק ויחזור אליכם. הרמתי אכן טלפון למשנה למנכ״ל העירייה, לרובי זלוף, אמרתי לו, תקשיב, פנו אליי סוחרים שטענתם שהולכת להתבצע עבודת תשתית והולכים לסגור את רחוב האצל לצורך נושא של עבודת תשתית. האם יש בזה נכון? אז הוא אומר לי, כמה שאני יודע, ואני כמעט מנסה לדייק, הולכים לבצע שם הנושא של נת"צ. אמרתי לו, תקשיב, זה לא הסוחרים יודעים. הסוחרים טוענים שלא שיתפו אותם, הם לא מודעים אפילו להליך, הם חושבים שהולכים לסגור את האצל. אומר לי, תקשיב, אני יודע שהיה שיתוף ציבור, אבל אמרתי לו, אני חושב שיש צורך, לפני שנכנסים לביצוע, לעשות בדיקה נוספת ושיחות נוספות עם הסוחרים ברחוב, כדי להסביר להם לאן פנינו מועדות ולאן זה הולך. אמר לי, אתה צודק, אנחנו נבצע את זה. עובר מספר ימים, ביום רביעי בערב, יום רביעי בצהריים, אני מקבל מבול של טלפונים. תשמע, יש פה, באו לעשות פה נטצים, סגרו את הרחוב, סגרו את המדרכות, שוד ושבר. התקשרתי לטלפון הראשון קודם כל למנכ״ל העירייה. ארנון, זה קשור לוועדת... אני כן, זה בטח, אני אמרתי את הסעיף.
קשרתי למנכ״ל העירייה, אני אומר למנכ״ל העירייה, תקשיב, יש איזושהי בעיה ברחוב התקווה, ברחוב האצל, יש שם הפגנה של סוחרים, ויש שם איזה נושא של נת"צ, שהסוחרים טוענים שלא הציגו להם. אומר לי, היה שיתוף ציבור, אני אומר לך שהיה שיתוף ציבור, השתתפו בשיתוף הציבור, שלמה מסלאוי וגל שרבי. אני אומר לו, אבל אני שומע מהסוחרים שלא דיברו איתם. הם לא מבינים את הנושא, וסיפרתי לו את השיחה עם רובי. הוא אומר לי, לא, תקשיב, זה היה שיתוף ציבור. אמרתי לו, אני הולך לבדוק את הנושא, הרמתי טלפון לשלמה רועמי, שהוא מנהל האזור. אומר לו, שלמה, מנהל המרחב, בסדר, יש מרחב קהילתי. שלמה, יש איזושהי בעיה בתקווה, יש בעיה ברחוב האצל, יש שם צעקות שוד ושבר, מה קורה? הוא אומר לי, ארנון, היה שיתוף ציבור ברשות שלמה וגל. אמרתי לו, תשים את שלמה וגל בצד. אני אומר לך שאני שומע מהם, אז הוא אומר לי, חילקנו פליירים לתושבים. אני אומר לו, אבל את התושבים הם חלק מתוך אותו ליבה, אבל הבעיה העיקרית היא הסוחרים. אז הוא אומר לי, כן, דיברנו עם ועד סוחרי שוק התקווה. אני אומר לו, אבל שוק התקווה זה שוק התקווה והאצל זה אצל. הם קשורים ביניהם, אבל כל אחד יש לו את האינטרסים שלו ואת הדברים שלו. הבעיה העיקרית היא רחוב האצל. רחוב האצל הוא מפרנס 300 משפחות, לא דיברו איתם. הוא אומר, נכון, דיברנו בבית דני על כל הנושא של המרחב של התקווה. אמרנו, תקשיב, יש בעיה, הבעיה היא משמעותית, הבעיה היא קריטית. יש שם 300 עסקים, שזה מטה לחמם, הם לא מתפרנסים כמו חברות גדולות. אנחנו, כתושבי מזרח העיר, דרום מזרח העיר, זה המקום שבו אנחנו הולכים לקנות. עם את הביגוד, עם את ההנהלה, עם את הנושאים הנוספים, לא נעשה פה איזשהו תזכיר רציני יסודי עם העסקים. קשה חזרה למנכ״ל, אני אומר למנכ״ל, מנחם, אולי אמרו לך שהיה שיתוף ציבור, אני לא, שיתוף, ידוע, אני כבר לא יודע מכל המושגים. יכול להיות שהיה ידוע, יכול להיות שהיה שיתוף, אבל תכלס לסוחרים של חוב האצל לא דיברו איתם. לא דיברו איתם, דיברו באופן כללי עם כל השכונה, והבעיה היא בעסקים. עכשיו, אני לא צריך לספר לחברי המועצה מה משמעותו של רחוב האצל בשכונת בדרום מזרח העיר. זה אחד מהרחובות הסוהנים ביותר, הטובים ביותר, נכון שיש בו בעיות. יש בו בעיות תחבורתיות קשות מאוד. אבל לא הולכים לראות עם תותח במקום אקדח קפצונים. במקום לשבת עם הסוחרים, למצוא פתרונות, ואני אמרתי למנכ״ל, יש שם קרוב ל-30 מגרשים של חלמיש, העירייה ומשרד השיכון בתחום שכונת התקווה. את המגרשים האלו אי אפשר לבנות עליהם, למה הם קטנים. אז קודם כל בואו תכשירו את המגרשים, ולאחר מכן תלכו לשלב נוסף. אדוני ראש העיר, אני חושב שרחוב האצל הוא הסימפטום של הנושא של שיתוף ציבור, איך מבצעים אותו. ואם היה פרויקט מעגל בתוך הסיפור הזה, ועכשיו הוא ייכנס, היות והמנכ״ל אישר להכניס אותו שם, היינו שומעים את הסוחרים, היינו יכולים להגיע לפתרונות יצירתיים, שבסופו של דבר נוגעים בתנועה, אבל מאפשרים גם מסחר ולא הורגים את הרחוב, כמו שהיום אנחנו רואים בשנקין. היום אנחנו עושים מאמצים כבירים כדי להחזיר את המסחר לשנקין. אני יודע. חוץ מזה, אהרון, אהרון, אני לא נכנס, אני לא יועץ תנועה, אני רק ציינתי עובדה. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לקבל החלטה, אנחנו צריכים לקבל החלטה להשעות את הנושא לשלושה חודשים. נכון שזה לא יוזמה של העירייה, זה יוזמה של המשטרה. נכון שזה לא הזמן של העירייה, אבל בסופו של דבר הסוחרים הם שלנו, הרחוב הוא שלנו, ואנחנו צריכים להסתכל מה טובת הסוחרים. שלושה חודשים אפשר להמתין, הסוחרים משוועים. בסופו של דבר, רון, זה יהיה בדיוק מה שיש בשנקין. זה הרחוב המרכזי. אני אומר לך שאני, המשפחה שלי, הילדים שלי קונים שם גם את הביגוד, גם את ההנהלה, הם לא יורדים לאזור תל אביב. ולכן אני חושב שאם אנחנו רוצים, תאבי חיים אנחנו, ורוצים להמשיך להסיקים, לפרוח, לשגשג, צריכים להמתין, לבדוק את הנושא, ואז לבוא עם החלטה מחודשת, טובה יותר, רצינית יותר ומשמעותית יותר לכל הנושא הזה. זה לגבי הנושא הזה. הערה נוספת, לגבי סעיף... אמרתי, שמעת, אמרתי. להמתין שלושה חודשים עם הנושא. דבר נוסף, זה הנושא של סעיף 985. מספר פעמים העליתי את הנושא של 985, זה הנושא של קבלת תרומות מנהל החינוך. יש לנו בעיר תל אביב יפו כ-24 בתי ספר תיכונים שאנחנו שולחים שם את ילדינו להתחנך.
24 בתי ספר שעושים מאמצים מילאיים כדי לתת את ההכשרה הטובה ביותר ואת החינוך הטוב ביותר לילדים שלנו, שהם למעשה כל עולמנו. כמה יש? כמה בתי ספר? 24 או 25, נכון? בתל אביב יפו. לא, תיכונים. אבל אנחנו נחשפים מעת לעת להתייחסות חריגה של שני מנהלי בתי ספר, שעושים בנושא הזה כבבת עיניים. אחד בית ספר בכלל פרטי. בית ספר פרטי שאנחנו, באמצעות משרד החינוך, מפקידים שם את הילדים שלנו. הוא בית ספר פרטי לכל דבר ועניין. אני, לא, לא, רק סעיף הזה, אני מסיים עם הסעיף הזה ואני מסיים. כשדיברתי על הנושא של ה... כשדיברתי על הנושא של ההתחדשות, אמרו לי, זה היה בסדר. תן לי לסיים, עוד שתי דקות, עוד שתי דקות, תשמע את הדברים שלי בהקשבה. נכון, ולא על העצים, אני לא מדבר על העצים, אני מדבר על הילדים. מדבר על ילדינו, על החינוך שלנו. מנהלי הבתי ספר, 24 מנהלי בתי ספר, את מעדיפה עצים במקום ילדים, בעיה שלך, לא שלי. לא, בעיה שלך, לא שלי. בסדר, אל תגידי למה לדבר. 24 בתי ספר, ש-22 מהם, המנהלים, תאמין לי, אני חושב שמנהלים מהאיכות הטובה ביותר שיש במדינת ישראל. והם לא כבשת, לא שתיקת הכבשים. למה שמה לא נותנים חופש הביטוי לתלמידים? שמה לא נותנים לתלמידים להיות מעורים בחיי היום-יום של מדינת ישראל, ארץ ישראל? על הסעיף של התרומות, עוד מעט אני אגיע לזה. לא, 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 אל תתחכם. עוד משפט אל תתחכם. אני לא מתחכם. אל תתחכם. מה שאני אומר, מה שאני אומר, יש פה חריגה מהקונצנזוס, עוד דקה. יש חריגה, חבר'ה, אני לא, תקשיבי, אני מדבר מה שכואב לי. לך כואב העצים, לי כואב הנושא שמכניסים גורמים, שהם למעשה אנטי ציוניים. אני חושב, יכול להיות ראש חושב אחרת, אני חושב כך. העצים שלנו. העצים, מגדלי העצים. אוקיי, ולכן, הגיע הזמן ששר החינוך יסיר את הנושא של הסמל מאחד מהבתי ספר שהם היסודות של העיר תל אביב, גימנסיה הרצליה. מה זה קשור לתרומות? זה חלק מתוך התרומות מגיעות לפה כדי לאפשר ולהפסיק את הביזיון של מנהלים שלוקחים לעצמם נושאים. אם הם רוצים להיות, אם הם רוצים להטיף, שילכו לפוליטיקה, יכנסו לפוליטיקה. למה מה, 22 מנהלי בתי ספר הם כושלים? ארנון, תודה. תודה רבה. תודה רבה. גל. יש, רון, יש שלושה עוד. לא, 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 גמרנו. לתת לך משהו מהזמן שלי? לפרגן לגל. אני חייב לפרגן לגל. משפט רק. אני קודם כל רוצה להודות לגל שעזר לנו לגייס 1,200 מצרכים לחג למשפחות בתל אביב יפו. גל, תודה רבה. מצרכים לחג. טוב, אדוני יושב ראש המועצה, אדוני ראש העירייה, אדוני המשנה לראש העירייה, חברי המועצה. טוב, סליחה, חברות וחברי המועצה, צר לי, מתקן את עצמי. טוב, חברים. אני חייב להגיב לגבי הנושא של רחוב אצל. תראו, כולנו יודעים, חברי לסיעה, אתה מאוד מפריע לי. כולנו יודעים שרחוב האצל הוא אחד הרחובות הבעייתיים והעמוסים ביותר בעיר תל אביב יפו. ברחוב האצל אי אפשר לברוח מהמציאות, המציאות מאוד מאוד קשה. יש אחת לשבועיים פגישה במשטרת ישראל עם נציגי תושבים, והתושבים כל הזמן שיוו לבוא ולסגור את הרחוב הזה, ובאו כל הזמן בטענות. אני לא יודע מי אמר, אני לא הייתי בישיבה עם תושבים, אבל זה לא משנה, זה לא העניין, ממש לא העניין. הייתי בפגישה, הוצג בפניי אצל סמנכ"ל העירייה בצורה מסודרת יחד עם שלמה מסלאוי התוכנית, נשאלה השאלה, ואכן נאמר בפירוש, ואני יודע בפירוש על שיתוף תושבים, ואכן היה שיתוף תושבים, באופן חד משמעי, חד משמעי. ואנחנו צריכים לדאוג לתושבים שלנו. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול, ישנה מצוקה מאוד מאוד קשה אצל הסוחרים.
לנו נאמר שהיו ועשו ידוע לסוחרים, יש קצת בעיה עם הידוע לסוחרים, היו שתי פגישות, אחד אצל סגן מפקד משטרת שכונות, פגישה עם שלמה מסלאוי ואיתי, עכשיו, לפני כשבועיים, ולפני שבוע נפגשנו עם הממ"ר ומנסים למצוא את הפתרונות למזער את הנזקים. אבל אני רוצה לומר דבר אחד, חברים. זה לא ועדת כספים. אני לא צריך להגיד סעיף, זה לא מעניין אותי עכשיו הסעיף. לי חשוב דבר אחד לומר. רק רגע אחד, אני מקצר. אני לא אקח אפילו 5 דקות, יש עוד 20 שניות. לי חשוב לומר דבר אחד, באופן חד משמעי, הנושא של ידוע התושבים אכן באמת היה. ישנה בעיה, ואנחנו מתקנים ופועלים כעת לעבוד יחד עם הסוחרים. היו פגישות, היה סיור ביום חמישי האחרון של הממ"ר ברחוב אצל עם נציגי הסוחרים. אנחנו מקיימים עכשיו דיונים בצורה מסודרת. ואני בא ואני אומר עוד הפעם, חשוב באמת הנושא של שיתוף התושבים, כשאנחנו עושים מקרים כאלה באמת לבחון, כי במקרה הספציפי הזה, לא, המשטרה שהייתה אמורה לטפל בנושא הזה, לא בדיוק טיפלה בו. תודה. תודה. אהרון. טוב, אני אגע בשתי דברים שנגע בהם גלעדי. קודם כל, אני חושב שההתקפה, זאב דגני, מנהל הגימנסיה, ההתקפה לא מוצדקת. עזוב, זה לא מן העניין. הוא אחד המנהלים הטובים בעיר. זה לא ממין העניין. אתה צריך לדאוג שיהיה חופש ביטוי לכל הזרמים ולכל הזרמים בעיר. אנחנו לא מגיבים על זה. הלוואי והיו עוד מנהלים כמוהו. הפסקתי אותו. אני לא אוכל את הדעות הפוליטיות שלו, אבל חופש ביטוי והקניית מודעות פוליטית לתלמידים זה חשוב מאוד, ואני יודע שהוא נותן לכל הזרמים וכל הגורמים להיכנס. אין שם הגבלה. ואתה יכול ליזום, תיזום מפגש עם דגני ותביא קבוצות שירצו לתלמידים, קח את היוזמה. זמנך בידך. הרי קבוצות מגיעות אליו, מבקשות לדבר, קח גם אתה את היוזמה, אנשים מהמחנה הזה, וידברו, הם יקבלו שם דלת פתוחה, אני מבטיח לך. עכשיו לגבי... ארנון, תנועת הליכוד חרתה על גבה את הליברליות וחופש הביטוי. אנחנו לא בולשיביקים, ארנון, דיברת 20 דקות, עכשיו תהיה בשקט. אני לא מסכים עם הדעות, אבל אני נגד בולשביזם והשתקת פיות. תמיד הייתי. עכשיו, לגבי רחוב האצל, ההחלטה הזאת, אני לא רוצה לגוע בשיתוף ציבור, כי בשיתוף ציבור לפעמים באים כל מיני פעילים שכן נוגעים ולא נוגעים, ועולות שם כל מיני הצעות הזויות. לכן אני אף פעם לא לקחתי את שיתוף הציבור, במקום שהוא מתנהל היום, כעניין רציני. אני רוצה לגוע נקודתית לנושא התחבורה הארדות. הציר הזה שסגרו באצל בעוד 300 מטר, זה ציר הנת"צ הזוי ביותר שראיתי בחיים שלי. זה מצוואר בקבוק לצוואר בקבוק. אין בו שום תועלת, כבר היום, מי שרצה השבוע בהגנה, ובהגנה אנחנו יודעים שבימים ראשון, שני, שלישי, עד חמישי, התנועה זרמה. זרמה התנועה, עשו שיפורים בתנועתיים, עשו דברים. היום בדרך ההגנה, משניים בצהריים, פקק אימים. כלומר, הזמן שהאוטובוס מרוויח בחצייה של ה-300 מטר, אם הוא מרוויח, הוא מאבד זמן פי 10 היום לבוא מגשר ההגנה ועד הכניסה לעצל. מעבר לזה, הציר הזה ניתק בין צפון התקווה, אם אפשר לקרוא לזה כך, לדרום התקווה. אנשים שירצו היום לחצות לצד השני של השכונה, ייכנסו בסמטאות הצרות. הבתים בקו התקווה בנויים בקו אפס. הם לא בנויים לקלוט העומס התחבורתי שיהיה שם. יש נאומים המקור. ודיברתי עם המנכ״ל לגבי זה, הוא אמר לי שהמשטרה ביקשה. אני לא חושב שנעשו בדיקות מתאימות לפני שנענו לבקשת המשטרה. המשטרה גם אימה בזמנו, וזה גם אמר מנחם, שיעשו פה את הרקל בתל אביב, יהיו פקקים עד אשדוד. אז עם כל הכבוד, צריכים לדעת ולהבין שציר האצל הוא יהיה ציר פקוק, אין מה לעשות. מה שצריך להשתדל ולעשות, להוריד את העומס של הפקקים, להוריד את הלחץ. בידי העירייה יש הרבה כלים כדי למנוע חניה כפולה שגורמת חסימה תועתית בציר הזה. היום יש מצלמות, יש את ציירת סלע, שהמשטרה תתקבל ותשים שם שוטר תנועה או שתיים ויחלקו דוחות במרץ והציר ייפתח. לדעתי אין שום היגיון ואין שום תכלית לסגירה הנת"צית הזאת, ועדיף שתרד בפרק. ואני רוצה רק לגעת במה שארנון אמר לגבי פגיעה בסוחרים. הפגיעה הזאת היא פגיעה אנושה והיא פגיעה קשה מאוד. אנחנו צריכים לזכור שהיום יש במרחק של 2 דקות נסיעה ברכב באור יהודה מתחם מסחרי משגשג.
מרבית תושבי שכונות דרום המזרח שאני מכיר היום מבצעים את הקניות שם. ערים אחרות מקימות גם מתחמים מסחריים שנגישות גם לתחבורה ציבורית וגם לרכב. אז אם אנשים עוד מתאמצים ובאים לשכונת התקווה למרות כל הכאוס וכל הקשיים, לבוא ולשים היום וטו על העניין הזה ולתת להם שיסתמכו ללכת לשוק עם תחבורה ציבורית או להוריד את הילד למסעדה או פה לחכות לאוטובוס, זאת טעות קשה. עכשיו יש לי טענה קשה מאוד בכלל לגבי ההיגיון, יש לך דקה. כשעושים נתת, לפני שעושים נתת הייתי מצפה קודם כל שיעשו טיפול שורש לחברות האוטובוסים. לא ייתכן היום שלהגיע מאלנבי לשכונת נווה שלם בדרום העיר, קו 16 עושה סיבוב הקלטון. הוא נכנס קודם כל לאצל, אחרי זה לדרך לוד, דרך לחי, חוזר חזרה לשכונת נווה צהל, יוצא למשה דעה למי שמכיר את הציר, נכנס לכפר שלם ואז הוא מגיע לנווה שלם. כלומר, אדם שרוצה להגיע היום, נגיד למזרח נווה שלם, צריך להיות 40 דקות באוטובוס. חברות האוטובוס צריכות לעשות קווים מהירים, קווים ישירים. אני הייתי מוריד תחבורה ציבורית באצל. תודה רבה. הייתי עושה את התחבורה הציבורית עיקרה בהגנה ובלחי. לאצל הייתי מכניס את מי שרוצה את החוב עצמו ממש, ולא שישמש כנתיב מעבר. תודה רבה. תודה לכם. אלון. אפרת. ציפי, אהלן, אני ברשותכם עושה חישוב מסלול מחדש מרחוב האצל לסעיף שבאמת נמצא בסדר יום. רגע, אתה רוצה משהו אחר? סעיף? לא על הנושא הזה שדנו בו. לא, על ועדת כספים, זה הדיון, לא? אז רגע, בוא נגמור את הנושא הזה של... הדיון הוא לא על פרוטוקול ועדת כספים? כן, לא, אבל נגמור, יש עוד... שלמה רוצה וראש עירייה צריך להשיב על רחוב האצל. הכל על רחוב האצל? אחר כך אני אתן לך. טוב. אנשים כולם עכשיו עם רחוב האצל. שלמה. למה? כן, שלמה. אבל מאחר ואפשרתם לכמה אנשים לדבר, אז פטור בלי כלום אי אפשר, נכון? כן, שלמה. טוב, ראש העירייה, יושב ראש המועצה, חברי מועצה. טוב, אני, האמת, לא חשבתי לעלות לדבר, אבל אחרי שחברים שלי גם עלו, אז אני נאלץ לדבר. לא נאלץ. אני כן, המזכ"ל, כן. יש שלוש דקות. טוב, תגיד להם. טוב, אני אעשה את זה קצר. א', כולנו יודעים שהמקטע הזה של בין ההגנה לרחוב חנוך מצפון לדרום הוא בעייתי. הכל התחיל מזה שהיו המון מפגשים, משטרת ישראל, משטרת השכונות בעיקר, עם תושבים. משם עלה הצורך באמת להגיע למצב של לעשות איזה פעולה כלשהי בחלק הזה של הכביש. נכון שגם אני וגם גל היינו בשתי ישיבות של המשטרה, וגם לנו נאמר שהם ידעו את הסוהרים ובעלי עסקים, בעלי מסעדות, והבנו שזה יעבור לא בשקט. אבל האמת, לא ידענו שזה עורר כזאת סערה ומאומה. זה עורר והיו כמה הפגנות. לא, לא שאני נרתע או נבהל מזה. לא. אני סך הכל מנסה לצייר מצב שאנחנו נמצאים בו כיום. אז מצד אחד התושבים, חלק מהתושבים רוצים מההסדר החדש, ובצד השני כמובן הסוחרים לא. אז עכשיו גם נעשו כמה ישיבות בשיתוף המשטרה וכמה נציגים של הסוחרים. הבעיה שיש כמה קבוצות של נציגים כאלה, ואמרנו נעשה מקצה שיפורים. אז בין הדברים זה היה גם לארגן להם חניות או למסעיות פריקה וטעינה, אבל כל זה הולך לכיוון, בוא נגיד 70% מהסוחרים בעלי מסעדות כן מסכימים לחלק הזה. אבל החלק הקטן עדיין לא. מה שאני מנסה להגיד, שעכשיו נכון תקופה של חגים והם נפגעים, אין ספק, שחלק מהאנשים... אני לא יכול לבדוק, גם אתה לא. לא, גם אתה לא וגם אני לא נוכל לבדוק את זה, אבל אני מניח שזה ככה. אדון המשנה לראש העירייה, עד עכשיו דיברת בקול רם וצעקת. מותר גם לי להגיד
אני מוכן לעלות גם לרחוב שנקין, וכל מי שיכול לעלות בבורותו ולהשוות בין שנקין לעצר, זה בורות. אני מבקש, ארנון, לא יקרים חילופים, ראש עיריית, תכף אתה מדבר, תוכל להגיד מה שאת רוצה. טוב, שיסיים. טוב, שארנון אמר, זו הייתה יוזמה של המשטרה, אתה הרי מבין שלא יכולה להיות יוזמה רק של המשטרה, משטרה לא תעשה שום פעולה אם אין שיתוף של העירייה. יש לך דקה. אז זו הייתה יוזמה של המשטרה, העירייה, אז יכול להיות שזה לא נעשה ב... כמו שאתה אמרת, אני מסכים לחלק הזה, אולי לא כולם ידעו, אבל בסוף בסוף, בסופו של יום, אני חושב שסך הכל המהלך הזה טוב. אבל צריך לעשות שם כמה שיפורים, אבל זה לא הזמן כמובן לדבר עליהם. לעשות שיתוף פעולה יחד עם הסוחרים, בעלי מסעדות, עסקים, תושבים, עם האנשים עם רובי זלוף כמובן, ולראות איך משפרים את המצב. אוקיי, זה אמור. תודה רבה. ראש העירייה, בבקשה. לא הייתי עולה לדבר, כבוד יושב ראש, חברי מועצה נכבדים, לא הייתי עולה לדבר אילולי המשנה שלי דיבר פה. אני רוצה לדבר על שני הנושאים. במקום לעלות כאן ולהגיד שמודאגים מהעובדה שהולכים לחסל שידור ציבורי במדינת ישראל ולהפוך אותו לשידור ממשלתי, אני שומע תלונות על מורה לאזרחות שכדי להעמיד את תלמידיה באיזשהו ניסיון עשתה איתם תרגיל שבמסגרתו היא שמה אותם כאילו הם עומדים במחסומים בשטחים. 20 תלמידים השתתפו בזה. אני השתתפתי בילדותי במשפט מבוים שאני הייתי צריך לייצג נאצי. זה המשפט של ילדים שבו הייתי צריך לעמוד ולייצג נאצי כדי להתנסות. הניסיון שרכשתי ממנו לגבי הצורך להבין מניעים, לטעון טיעונים, להתמודד עם צורך אינטלקטואלי, היה ניסיון שתרם לי תרומה אדירה לכל חיי. מי שיודע מהו תהליך חינוכי, יודע שיש סוג אחד שהוא אומר לדקלם, ויש סוג של חינוך שאומר לשים סימני שאלה. אני בעד לשים סימני שאלה, כך עשיתי גם כמנהל בית ספר. בכל זמן שאני מנגור שיריית תל אביב יפו, דרך אגב, אני מממן את הקאמרי ולא קובע את הרפרטואר. אנחנו מממנים את המוזיאון ולא קובעים איזה תמונות ילטלו על הקיר. אני מממן למרות שלפעמים יש הרבה מאוד דברים שהם ביקורת עליי, אנחנו מעוניינים גופים, כמו גופי איכות סביבה, שכל הזמן טוענים נגדנו, מייצגים נגדנו, צועקים נגדנו. אנחנו מממנים אותם מפני שכך צריך להתנהל תאריך דמוקרטי. ומי שלא מבין את היסודות האלה, לא מבין מהי דמוקרטיה. דבר השני הוא הנת"צ. כשעשינו את הנת"צ באבן גבירול, אמרו הסוחרים, לא נתפרנס. אני לא רואה שהם לא מתפרנסים. הם מתפרנסים היטב. גם ברחוב האצ"ל, אני כבר היום שומע הרבה מאוד מחמאות על המציאות החדשה שנוצרה ברחוב האצ"ל. למרות שזה זמן קצר מאוד, ואני אומר לכולם, לא המחמאות מעניינות אותי כרגע, ולא התלונות לא מעניינות אותי כרגע, כי בכל מקרה מוקדם מדי. עכשיו, הציבור לא מיוצג על ידי ציבור של מספר סוחרים בעיר. הציבור זה האנשים שנעים לאורך החוב, האנשים שנעים ברגל, הזקנים שמסתובבים ברחוב, המשפחות עם הילדים שמסתובבות ברחוב, וכל מי שיסתובב ברחוב העצם. הבין שיש בעיה עצומה שם,
מכל בחינה. זה שצריך לפתור בעיה במקום אחר, לא אומר שלא צריך לפתור בעיה פה. המצב היה בלתי אפשרי. עכשיו, לפי דעתי, בתל אביב יפו, במקום שבו התחבורה הציבורית נעצרת, אני צריך לנסות לפתוח אותה. ואנחנו עושים את זה צעד אחרי צעד, לא הכל בבת אחת. כל פעם מוסיפים עוד נת"צ. למה? גם זה כחלק מתהליך שבו הציבור גם צריך להתרגל. לאט לאט. אני רוצה להגיע למצב שבן אדם שיסע באוטובוס, ייסע מהר, ומי שנוסע ברכב פרטי, שימתין. בדיוק כמו שקרה לי לפני שבוע בז'נבה. נסעתי למוזיאון, נסעתי עם בן אדם באוטו פרטי, אוטו, תאמינו לי, הביגיזונט. פורש. ביגיזונט זה, תגיד לו. בפורש נסעתי, אבל עמדתי, והאוטובוסים רצו. כי כך צריך. וגם האופניים רצו, וכל מה שמסומן להם זה ציור, ואף אחד לא עלה למדרכה. והאוטו לא דרך על השביל של האופניים. כי יש אכיפה. כי יש אכיפה שם. יש אכיפה. כי גם שם כשאין אכיפה לא משמועמים. תאמין לי. מכל מקום, מה שאני אומר לגבי הנת"צ, מי שקורא אחרי שבוע כבר קובע מסמרות וכדומה, גם עוד לא ברור שבעסקים נפגעים. רבותיי, היו לי פה עסקים שצעקו אנחנו נפגעים. כשבאתי לבדוק הסתבר אחר כך שהם לא נפגעו ולא קרה כלום. זה שצועקים, העיקר הצעקה, אתם יודעים למה? ואת זה צריך להגיד. לסוחרים שהיו מגיעים מוקדם בבוקר והיו שמים שם את החנייה שלהם ותופסים את החנייה לקליינטים שלהם, עכשיו יש להם בעיית חנייה לסוחרים. שהסוחרים יבואו באוטובוסים. ולכן, אני מציע לכולנו שלא נמהר להגיע למסקנות כל פעם, שלא נמהר לקפוץ. אנחנו חברי המועצה צריכים להיות המשקחים של הציבור ולא אלה שצועקים סתם צעקות ומהר מדי. וזה לא נכון שלא דיברו איתם, זה לא נכון שדבר לא נשקל, והדבר לא חשבו עליו. באמת, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לפגוע במישהו? לא רוצים. לא כל כך משתדלים לפגוע. משתדלים לעשות תודה, דור. תודה. אלון, בבקשה. אלון, על נושא אחר. על נושא אחר. שום ממני לעלות אחרי ראש העיר, לא רציתי חס וחלילה. הוא על נושא אחר, לא על נושא הזה. בסדר, אני אשמע. יש לו נושאים אחרים לסדר היום. טוב, אני רוצה לדבר... כן, אבל התפתח דיון על שכונת התקווה. טוב, אני רוצה לדבר על סעיף 1004, פרוטוקול 1-2017 של ועדת תעריפים. יש לנו כאן פרוטוקול שאנחנו בעצם, אנחנו מאשרים פרוטוקול שדן, אנחנו לדעתי גם מאשרים אותו, לא כתוב שהוא לידיעה. ועדת כספים מאשרת ועדת תעריפים ומועצה מאשרת אותו. שיש שם למעשה תעריפים של בריכות שנמצאות בעיר. עכשיו אני לא, הדבר שאני רוצה להגיד, אני לא מתנגד למה שיש בפרוטוקול עצמו בשום צורה. אני חושב שאפילו זה ראוי להערכה שנכון לכרגע, למרות ש... העלויות סך הכל עולות ומנהלים של מתקנים שונים חושבים שהם צריכים לגבות יותר כספים. אני חושב שזה ראוי להערכה שכבר מה שאנחנו רואים מול עינינו, שהנהלת העירייה מציגה לנו, בעצם אין שם שום העלאת תעריף, ואני שמח על כך. אני, מה שאני כן בכל זאת רוצה לציין, שבין השאר גם פנו אליי מספר תושבים בנושא הזה, שיש טענות שבעצם התעריפים שאנחנו גובים, תעריפים שהם גבוהים מהשוק ה... גבוהים מקומות אחרים, גבוהים אפילו מהשוק הפרטי שלכאורה אמור להרוויח בניהול של המתקנים שהוא מנהל, אז איך זה יכול להיות שאנחנו מרוויחים? אז דבר ראשון, אני לא שהייתי צריך לבדוק את זה, כי אני חושב שכולנו מכירים את התשובה, אבל בכל זאת השררתי את זה שכמובן שאנחנו לא מרוויחים מאף אחד מהמתקנים, ואם כבר מסבסדים אותם, את המתקנים שאנחנו מדברים עליהם, את ה...
זה הוא לא נמצא היום בסדר היום. גורדון נכון, גורדון... אז אני לא מתייחס לברכת גורדון, אני מוריד את ברכת גורדון, את צודקת. אפשר, אם את רוצה לעלות אחרי זה, ציפי, תעלי, דברי אחרי זה. אבל ציפי, תדברי, ציפי, דברי אחרי אם את רוצה, בסדר, רק אל תפריע לי, אוקיי? אני מקבל את התיקון הזה, מה אתה רוצה להגיד, מה? תנו לי לדבר, יש לי 5 דקות, אני רוצה לדבר על הנושא. יש לך 2.5. תן לי לדבר שאף אחד לא ידבר ברקע, ואני אסיים, אני לא עולה כל יומיים פה. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, למרות שבאמת אנחנו לא מרוויחים מאותם מתקנים, אולי באמת זה מקום שצריך לבדוק, וגם דיברתי על זה בזמנו גם עם מנחם וגם עם מנהלת מנהל קהילה, שאולי צריך לבדוק אם אנחנו אולי לא מספיק יעילים בניהול המתקנים, ויכול להיות שאנחנו, כשאנחנו מגיעים לברייק איבן של ניהול, אולי נצליח לחסוך בהוצאות כאלה ואחרות במתקנים עצמם, נוכל גם להוריד תעריפים. ואני שמח גם שזה יתקבל בברכה, ובאמת אמורה לעשות בדיקה כזאת, אני מקווה שנוכל להוריד את התעריפים, ואולי אפילו ברוח מנהל קהילה וברוח הרצון שלנו והמדיניות שלנו לבוא ולחזק את הפעילויות האלה ואת המתקנים האלה שאנחנו ממשיכים ומקימים, אולי גם נוכל להמשיך ואולי אפילו להגדיל את הסבסודים, ואני הבנתי שיש רצון ראשוני לכך, והדבר בבחינה, ואני רוצה להודות על זה, ואני שמח שאנחנו לא מעלים תעריפים, ואני בעד תעריפים שמוצגים. תודה. תודה. חברים, אנחנו מצביעים. לא, לא, אין עכשיו. הסתיים. סתם הדיון. אנחנו מצביעים על פרוטוקול ועדת כספים. אני מבקש נוכחות בהצבעה ולהצביע. בסדר, יהודה? ההצבעה הסתיימה. אתם לא הצבעתם? לא. 23 בעד, עם שני הנוספים, אין מתנגדים, אין נמנעים. פגרת המועצה, צריך פורמלית לאשר? פגרת המועצה צריך להגיע? חברים, אנחנו מצביעים על אישור פגרת המועצה, נוחות בהצבעה ולאשר. נא להצביע. הצבעה הסתיימה. 19 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. שינויים ומינויים בתאגידים עירוניים. נא להצביע. נוחות בהצבעה ולהצביע. כולם הצביעו? הצבעה הסתיימה. 18 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. שינויים ומינויים בתאגידים עירוניים, נא להצביע. נוחות בהצבעה. להצביע. מה קרה? ההצבעה הסתיימה. 19 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. מינויים ושינויים בוועדות עירוניות. אני אומר לכם, זה בסוף. זה בסוף. סליחה. חברים, יש שתי חברות שרוצות לומר נאומים מהמקום. ציפי, בבקשה. את המיקרופון. מיקרופון. אתם הלנתם על כך שחברי המועצה הנכבדים, בעיקר אתה, מר ראובן לדיאנסקי, אתם הלנתם על כך ש...
לא התקיימו ישיבות ועדת ביקורת, נדמה לי, בפעם האחרונה שדיברתי על כך, היום בשעה 4:30 קיימתי ישיבת ועדת ביקורת, מבקרת העירייה הגיעה, הסגן שלה הגיע, ואני. זה היה הפורום. אז רק שירשם לפרוטוקול, ככה מתנהלות ועדת הביקורת, ככה מתנהלות ישיבות ועדת הביקורת בעיריית תל אביב, ואני... מה זה רלוונטי? אף אחד לא מגיע. אז אני מנסה להקטין את... אני מנסה להקטין את כמות הישיבות, כי אני פשוט... תודה לפרוטוקול. תודה. אפרת. לאפרת. לגמרי עם ראש העיר על איפה הוא? על הגישה שלו לגבי החינוך, הוא הלך. אז אני כשנכנסתי למועצת העיר, חודש אחרי שנכנסתי, אני מסתכלת במקרה, אני בדרך כלל לא מתעסקת לאן הילדים שלי נוסעים בטיול, אני בונה על המערכת, מסתבר שהם הולכים לעשות לילה בגוש עציון. עיריית, לא גרה בזה, הייתי רוצה שיגידו לי שזה מה שהם הולכים לעשות, כי אני לא, בכל זאת החוק הישראלי אפילו לא חל שם באותו זמן, וגם עדיין לא, הייתי רוצה שיגידו לי. וגם אני לא אמרתי שאני לא אשלח את הילד שלי לטיול, אין לי בעיה עם זה שיעשה עם כיפה, אבל אני ביקשתי באותו מעמד ממנהלת הבית הספר להביא גם את, אז הייתי, עשיתי בסיור בדרום הר חברון, שיביאו גם את לא שוברים שתיקה השניים, ברח לי השם שלהם, חברים שלהם, והיא אמרה בפירוש לא, אלה שמאלנים קיצוניים. זאת אומרת, היא בפירוש סרבה להביא את הצד שכן, אליאנס, מאוד פשוט, היא אמרה לי בפירוש, יותר מזה, צלצלה אליי יושב ראש ועדת ההורים, ואמרה לי שאני מקלקלת לעיר, לבית ספר, שהוא כבר שנים מנסה להתנער מהתדמית השמאלנית שלו. ואני שאלתי אותו למה הוא מנסה להתנער, ומי מחמיר מההורים שותף לנסיון להתנער מהתדמית הזו, והיא אמרה שזה. אוקיי. זה הנאום שלי. תודה. האם יהיה... אני מבקשת שכנגד, שתיבחן השימוש במסע ישראלי בבתי הספר בתל אביב. מסע ישראלי הוא מסע שיש לו כוונה מאוד מאוד מסוימת, עומדות מאחוריו עמותות מאוד מאוד מסוימות, וזה תרומה לבתי ספר, כי הסבירו לי שזה מוריד את עלות הנסיעה. תביא הצעה לסדר בפעם הבאה, אפרת. אפרת, תביא הצעה לסדר. עוד מישהו? חברים, חג שמח, הישיבה נעולה.